מוצג חברת תעופה טכנולוגית. הכוונה היא לא רק למטוסים משוכללים שהם חזית הטכנולוגיה, אלא גם ואולי בעיקר למערכות המשוכללות שמאחורי הטיסה, מהבקרה והתפעול ועד למערכות שמאחורי ההזמנות. הדובר הבא שלנו, אני רוצה להזמין לבמה את שחר מרקוביץ', סמנכ"ל דיגיטל ומחשוב של חברת אל על. שחר, הבמה היא שלך, ובוא תגיד לנו מה זה אומר חברת התעופה החכמה של אומת הסטארט-אפ. תודה לי. איפה הקליקר? היי, שלום לכולם, צהריים טובים. אני שחר מרקוביץ', סמנכ"ל דיגיטל ומחשוב באל על. הצטרפתי לחברה לפני שנה להקים את חטיבת הדיגיטל והמחשוב, שמטרתה בעצם לבצע טרנספורמציה דיגיטלית, טכנולוגית וחדשנות באל על. בעשר דקות הקרובות אני אספר לכם קצת על החדשנות המשבשת בעולם התעופה, איך אל על מתמודדת איתה, כולל ארבע דוגמאות ספציפיות לחדשנות עולמית שאל על השיקה רק בחודשים האחרונים, וגם מעל בימת כנס זה לראשונה אני אחשוף שירות חדש שאנחנו משיקים, חדש וחדשני, שלקהל לקוחותינו. אז בעצם מדברים הרבה בכנס על החדשנות והשינוי המשבש בתעשיית התעופה. עכשיו, בתור מי שבא מתעשיית הבנקאות, בבנקאות מדברים הרבה על שינוי משבש. תעשיית התעופה עוברת כבר כמה שנים שינוי שמשנה את כל התעשייה. והשינוי הזה מובל בעצם משלושה גורמים. הגורם הראשון זה כמובן הלקוחות. הלקוחות שלנו הופכים להרבה הרבה יותר דיגיטליים, למעשה דיגיטליים. על פי מחקרים של גוגל, לקוח שרוצה לקנות כרטיס טיסה יתחיל לחקור ולהסתכל בכל מיני אתרים, אתם רואים פה את מיפוי האתרים, 75 יום לפני שהוא קונה את הכרטיס. כ-60% מהלקוחות הישראלים ישבו לפחות שתי חברות תעופה כשהם קונים כרטיס טיסה, זה דרך אגב סי עולמי. הגורם השני שמוביל את השינוי הזה זה כמובן השתנות הסביבה העסקית, רגולציות השמיים הפתוחים, התחרות שמתגברת, היצע המושבים בנתב"ג עולה בערך ב-10% כל שנה, אבל זה לא רק התחרות שמשנה את כלל פני התעשייה, זה גם שינוי המודלים העסקיים. כשמייקל אולירי, מנכ"ל ריינר, מדבר על זה שהוא הולך למכור טיסות באפס דולר ולעשות את הכסף במקומות אחרים, כל תעשיית התעופה מקשיבה. גם באל על אנחנו משתנים, מפרקים את המחיר האחיד למשפחות מחיר שכל לקוח יכול לקנות מה שהוא רוצה, וזה משנה את כל תעשיית התעופה. והגורם האחרון כמובן זה הטכנולוגיה שמשתנה בקצב אדיר, כל הזמן משתפרת, כל הזמן יש חידושים גם בגזרה של המטוסים, גם בגזרה של הטכנולוגיות ללקוחות, גם בגזרת כלים לחברות. כמובן מידע הוא הדלק החדש, מדברים על זה ש-90% מהמידע בעולם נוצר רק בשנה האחרונה. אבל המהפכה האמיתית שקורית בעולמות הטכנולוגיה, ואתם שומעים עליה הרבה, זה המהפכה של בינה מלאכותית, של מכונות לומדות. אם בעבר היית צריך 10 מדעני נתונים ושנתיים מחקר בשביל להפיק תובנות, היום הדברים האלה נמצאים בקצות האצבעות של כל מתכנת. אני רוצה לתת רק דוגמה אחת משירות של אמזון, זה שירות זיהוי תמונה, אנחנו יש לנו איזושהי עבודה שאנחנו עושים מול אמזון, אתה זורק את התמונה הזאת לשירות בשורת קוד אחת, השירות אומר לך כל הדברים שאתה רואה בתוך התמונה. זה משהו שרק בעת האחרונה נהיה אפשרי, הוא מייצר מהפכה בכל נושאים של בינה מלאכותית. תחשבו מה הדבר הזה יכול לעשות בתעשיית התעופה, מבחינת דיוק מבצעי, מבחינת התייעלות, מבחינת שיווק, מבחינת קשרי לקוחות. אז איך מתמודדים עם כל השינוי האדיר הזה? כשבאנו לחשוב על זה בחברת אל על, הבנו בעצם שיש לנו שני נכסים שאין לאף חברת תעופה אחרת בעולם. הנכס הראשון זה הכי בבית בעולם, ב-DNA שלנו, אנחנו חברת התעופה הכי טובה לישראלים. הנכס השני זה שאנחנו חברת התעופה של אומת הסטארט-אפ. הדבר הזה בעצם מייצר שלושה דגשים עבורנו כשאנחנו מתעסקים בחדשנות. הראשון זה חוויית לקוח. בתור לקוח עסקי לשעבר, אני יכול להעיד שחוויית הלקוח הכי טובה במכלול הייתה באל על. היום בדיגיטל חוויית לקוח משחקת תפקיד משמעותי, כי הלקוחות יכולים לבחור. הנושא השני זה איך להיות חלק מאומת הסטארט-אפ יעזור לו להפוך להיות חברה חכמה יותר, וגם לעבוד קצת כמו סטארט-אפ. אז בואו ניתן קצת דוגמאות מכל אחד מהנושאים האלה. נתחיל מחוויית לקוח. אנחנו משקיעים מיליארדים
מיליארדים בשיפור חוויית הלקוח במטוסים. אם זה מטוסים חדשים, אם זה שדרוג מטוסים, זה וי-פיי במטוסים, שיפור השירות, שיפור האוכל. אבל היום בחוויית לקוח, להתמקד רק בטיסה זה לא מספיק. אתה צריך בעצם לחשוב על מסע הלקוח מקצה לקצה. מהרגע שהלקוחות חולמים על החופשה, עד הרגע שהם חוזרים הביתה. וברגע שאתה מבין שאתה מטיס אנשים ולא מטוסים, אתה מבין שאתה צריך להבין את הלקוחות שלך מאוד לעומק. ואנחנו התנהלנו בשנה האחרונה מחקר עומק שלא נעשה מעולם, שבו ניסינו להבין את הצרכים ואת האתגרים של הלקוחות שלנו, גם העסקיים, גם הפרטיים, ומתוך זה אנחנו מניעים המון המון שינוי בתוך החברה, גם בדברים גדולים וגם בדברים קטנים. אני אתן דוגמה לדבר קטן, שלמיטב ידיעתי אנחנו החברה היחידה בעולם שעושה. למדנו מלקוחות שלנו שאחד הדברים שמלחיצים אותם זה כשהם מתכננים את הנסיעה לשדה, הם לא יודעים אם יהיו פקקים, לא יהיו פקקים, מתי אני צריך לצאת. אז פשוט חיברנו את האפליקציה שלנו ל-Waze. היום כשאתה מוריד את אפליקציית אל על, היא יודעת שאתה צריך לטוס והיא מטריעה לך מראש מתי אתה צריך לצאת לשדה התעופה. אז זה דוגמה לחוויית לקוח וחדשנות שם. עכשיו אני אתן קצת דוגמאות לגבי החיבור לעומת הסטארט-אפ. איך החיבור הזה עוזר לנו להיות חברה חכמה יותר. לא יודע אם אתם יודעים, אבל מדינת ישראל היא מהמדינות המובילות בעולם בכל הקשור לבינה מלאכותית. מה שאתם רואים פה זה מיפוי של בחור בשם דניאל זינגר, של כל הסטארט-אפים בארץ שמתעסקים בבינה מלאכותית. למעלה $7.5 מיליארד הושקעו באקוסיסטם הזה בשנים האחרונות, ואנחנו מתחברים אליו וממנפים אותו, אם זה ישירות, אם זה דרך קוקפיט, שזה זרוע ההשקעות שלנו. וכשאנחנו מחברים את חוויית לקוח לבינה מלאכותית, אנחנו מקבלים דברים שמשפרים משמעותית את השירות ללקוח. לדוגמה, כל הישראלים נמצאים בוואטסאפ, בערך 80-90% מהישראלים יש להם וואטסאפ ומתקשרים אותו. רצינו לפתוח שירות לוואטסאפ. התחברנו עם סטארט-אפ ישראלי בשם Service Friend. מה שהסטארט-אפ הזה עושה, יש לו צ'אטבוט, רובוט, שבעצם כשאני פונה אליו בוואטסאפ, הרובוט עונה לי. במידה והרובוט לא מצליח למצוא את התשובה, כי מה לעשות, הוא עדיין לא חכם מספיק, ובעברית יש עוד פערים, הוא מעביר את השיחה לנציג, ועוזר לנציג לתת את השירות ללקוח מאחורי הקלעים. יש לנו כבר עשרות אלפי לקוחות שמשתמשים בשירות הזה, ושביעות הרצון היא ענקית גם ללקוחות וגם לעובדים שהיעילות שלהם השתפרה. חיבור של חוויית לקוח, סטארט-אפ, חברה חכמה. אבל לא רק בעולמות של חוויית הלקוח. אני אתן דוגמה מעולם אחר לגמרי, סייבר. כשקלטנו את מטוסי ה-787, רצינו להגביר את ניטור הסייבר במטוסים האלה, שהם מטוסים חכמים ומטוסים מחוברים. לא מצאנו פתרון בעולם שיכול לתת לנו את מה שרצינו, אז התחברנו עם חברת סטארט-אפ ישראלית, חברה בשם ארגוס, שמשתמשת בבינה מלאכותית לזיהוי אירועי סייבר במכוניות אוטונומיות. והיום אנחנו עושים פיילוט עם החברה הזאת לנסות להשתמש בטכנולוגיה שלה ובאלגוריתם שלה לזהות אירועי סייבר במטוסים חכמים ומחוברים. אבל כל זה לא מספיק אם לא נדע כחברה גם להשתנות, לאמץ שיטות עבודה של סטארט-אפים, להיות יותר חכמים, יותר מהירים, יותר גמישים, גם להוציא מוצרים יותר מהר לשוק, גם לשנות אותם, ולא רק בצד הטכנולוגי, גם בצד העסקי. הרבה פעמים סטארט-אפים, אם יש להם איזה חזון מדהים לאיזשהו מוצר מדהים, לפני שהם ישקיעו מיליונים ושנים במוצר כזה, הם יבדקו אותו אולי עם מוצר חלקי לראות אם הוא עובד בשוק. אז אני רוצה עכשיו מעל במה זו להציג לכם שירות חדשני, בפעם הראשונה בארץ אנחנו חושפים אותו. השירות הזה הוא חדשני ברמה עולמית, לא מכיר את חברת תעופה שנותנת אותו, שמגיע מתוך מחקר הלקוחות שלנו, שאנחנו משיקים אותו לשוק באופן כזה, עובדים עליו בצורה של סטארט-אפ. מה שלמדנו בעצם מהלקוחות שלנו, זה שאומנם מחפשים כל הזמן לחסוך כסף, אבל בעצם הם נוחתים בניו יורק או בלונדון ומשלמים מאות שקלים על מונית. ולכן אנחנו משיקים עכשיו שירות שהוא מושק ראשוני ואחרי זה התפתח לפי אופי השימוש, שבעצם מחבר לקוחות שבאותה טיסה שנוסעים לאותו מלון ועוזר להם לחסוך כסף על ידי זה שהם יחסכו את המונית. ויש פה איזה סרטון קצר שמתאר את השירות הזה. אהלן, אני מאיר לוי, נהג מונית, אבל כולם קוראים לי מאיר זמבורה. לחן שלי. אני, עברו אצלי במונית מאות אלפים של ישראל. מה זה מאות אלפים? יותר מזה, עשרות אלפים של ישראל. אלפי אלפים! ואני יכול להגיד לך שני דברים שישראלים הכי אוהבים בעולם. לחסוך כסף ולהיות ביחד. למה להיות ביחד? בשביל לחסוך עוד כסף.
עכשיו, בגלל שאל על מכירים נוסעים ישראלים לפחות טוב כמוני, הם חשבו על הרעיון הגאוני הזה שנקרא טקסיפול. מה זה טקסיפול, אתם שואלים? למשל, תראה את מיכל. היא נסעה עכשיו ברומא בשביל להשתתף במרתון פיזה. אתה יודע מה זה מרתון פיזה? שכולם רצים ככה, על העוקם. מאוד קשה. היא עכשיו מחכה למונית, למלון, לבד. 5 דקות אחריה, נחת מושיק. הוא הגיע לאיטליה לעשות טיפול באבני טטריס. והוא במקרה צריך להגיע למלון באותו אזור של מיכל. לא חבל שהם לא ייסעו ביחד? אז זה טק סיפול, תירוף שמחבר בין אנשים שצריכים להגיע לאותו מקום. עכשיו אתה אומר לעצמך, מה חסכתי? 50 יורו? כן. אם אני הייתי חוסך 50 יורו על כל נסיעה במונית בחול, היה לי עוד מונית היום. ובחול, ביורו. אמרתי לכם. גאוני! אנחנו באל על דואגים לכם בכל מקום בעולם. טקסיפול באל על. מהיום תוכלו לחלוק מונית עם נושאים אחרים. גם לחסוך בעלויות, גם להכיר אנשים חדשים, וגם לשמור על הסביבה. אל על, הכי בבית בעולם. חלק ממה שחדשני בשירות הזה, צד מחוק הפעל. תודה רבה. תודה לצוות המדהים באל על שהרים את המוצר הזה. מה שחדשניות בשירות הזה, שאנחנו פותחים אותו לכל לקוחות חברות התעופה. כל לקוח חברת תעופה יכול להתחבר עם אנשים שטסים באותה טיסה שלו. אז לסיכום, החזון הטכנולוגי שלנו הוא להיות החברה החכמה לעומת הסטארט-אפ, לשפר את חוויית הלקוח, לתת כלים יותר טובים לעובדים שלנו, להגדיל את ההכנסות שלנו ולהתייעל. זה כמובן מסע של כמה שנים שהתחלנו אותו ב-2018, ואתם תמשיכו לראות עוד ועוד תוצרים. תודה רבה לכולכם.